מאחל הרבה מזל טוב לילד ומישאל, הרבה ילדים והרבה אושר, הרבה אושר, הרבה הצלחה. אני מאחלת לזוג את כל הטוב שבעולם שיגיע להם. ומישה והילד, שיהיה לכם המון מזל טוב, שבקרוב נראה גם בשמחות של הילדים, בעזרת השם, ושיהיה לכם הרבה, הרבה בריאות. חיי שקט ושלווה ושלום. באושר, הרבה רצון טוב, הרבה ילדים. אני אוהב את הכסף שיהיה לכם, כן? אנחנו נשמור פה על הכסף, הכל יהיה בסדר, ושיהיה בכיף ובהצלחה. חיים טובים, הרבה אושר, עזרה הדדית, תמיכה והרבה ילדים. אתה בטוח זו הקלה, 100%. הרי את מקודשת לי, בטבעת זו, כדת משה וישראל. בסימן טוב ומזל טוב מקודשת. טוב, אז אם זה ככה, אז יש לכם בן. כן? תמיר בן, מישאל, והילד זהב. תמיר, זה הקטן גדול יהיה. בימים ראיתי כבר רוחות עזות ורעמים. אתה עלה קטן מתנועע, בטוח בעצמו הכל יודע. קח איתך צידה לדרך את ניסיוני, אל תזלזל, אולי זה כל מה שיש לי. כי יש ימים יפים הכל פורח, ויש שעות קשות הכל בורח. קטן שלי, ולא תמיד הכל נכון, הכל מובן. חיים זה לא שיעור חשבון, זה גם מבחן. עכשיו עלה קטן, הכל רגוע, רגוע, אך ברחוק אולי ענן מגיע. קח איתך צידה לדרך את ברכתי, ברכתי, חצי הכוס היא מלאה, תזכור תמיד. כשהשמש אל הים שוקעת, אל תדאג, אל תדאג, מחר היא שוב זורחת. תחזיק חזק עלי קטן שלי,
תמיד הכל בחוץ בהיר ברוח סער וסופה קלה תזכור ותתחזק אני איתך אני איתך מחזיק חזק עלה קטן שלי טוז לאן שבא לך שבא לך רק אל תשכח יש נשר בשמיים גור לך אני יודע שככה זה בטבע גם אני נולדתי כאן תושיט לי ידיים תמיר, תמיר ספר מה נשמע, ספר היום יום הולדת תמיר היום יום הולדת היום יום הולדת היום יום הולדת לתמיר הללו מה אתה אומר תמיר? ברוך הוא לאלה זה מילים שאתה לא מכיר, לא שרים את זה בגן חתן בחור מאב תגיד כל הכבוד לסבא תמיר, כפיים לסבא, כפיים לסבא